באותו הלילה היה לי חלום ברור מאוד. בחלומי הייתי כהן גדול ביוון ההומרית, מסכת זהב על פניי, אצילית מאוד ומזוקנת. אני עומד על צוק סלע גדול ועגול ואוחז בידי סכין חד. למעשה, אני משתתף באיזה טקס הקרבה פולחני בעל חשיבות עליונה, שכל גורל היבול תלוי בו, או גורלה של איזו שליחות צבאית. הקורבן הוא עדה של ילדים, כ-500 ילדים וילדות. אני רואה אותם מסודרים בטור ארוך ארוך לרוחב מישור ארגוס. משני צידיי ניצבים כהנים, 2 מכל צד, גם הם במסכות גדולות עם עיניים בולטות. הם חזקים וחסונים מאוד, הכהנים האחרים, והם לא יודעים עייפות מהי. בכל פעם שאחד מהילדים צועד קדימה, הם תופסים אותו מאחור ומשליכים אותו על הסלע, ואז, בכושר ניתוח שמדהים אפילו אותי, אני נועץ את הסכין בגוף ופולח באלגנטיות כלפי מטה עד הקורקבן, ממש כמו תופרת הגוזרת לפי דוגמה. אני מפריד בין שני חלקי האגן, עוקר את המעיים ומשליך אותם רותחים ומעלה עדים על האדמה. ברור לי לגמרי שאני מצטיין בתפקידי ככהן גדול. זה כישרון הביטור המיוחד שלי שיקנה לי את מעמדי. מה שהם לא יודעים זה שאני מתחיל להרגיש באופן ברור מאוד בחילה, ועם כל קורבן נוסף ההרגשה נעשית יותר ויותר גרועה. פניי ממש מוריקים מתחת למסכה. כמובן שאני מגביר את מאמציי כדי להראות מקצועי. אני נועץ ומוותר בכל המרץ, בעיקר משום שברור לי שאם שני העוזרים שלי רק יבחינו בכך שאני במצוקה, או ברמז לא תמיד על כך שאני מטיל ספק בעדות חברתית המופקת מהעבודה המסריחה והחוזרת ונשנית הזאת, אז אני אהיה הבא בתור המושלך על הסלע. ואז, כמובן, המסכה הארורה מתחילה להשתחרר. שני הכהנים האחרים מסתובבים ומסתכלים בי. היא משתחררת עוד יותר. הם רואים את הזיעה הירוקה הניגרת על פניי. עיני הזהב הבולטות שלהם מתמלאות לפתע. בדם הם חוטפים את הסכין מידי. ואני מתעורר.